חודש טוב ומורך. היום לעסוק בשאלה, ראובן הזמין מטבח משמעון, שמעון הוא נגר, הזמין מטבח, שילם לו דמי קדימה, אחוז ניכר מהעסקה, וקבעו תאריך להספקת ההזמנה. לקראת תאריך ההספקה מתקשר הנגר לראובן, אומר לו, תראה, המטבח שלך כבר מוכן, אוטוטו אנחנו מעמיסים את זה על המשאית, שולחים לך את ההובלה, כדאי שכבר עכשיו תעביר את מלוא הסכום, כדי שכבר נתקדם הלאה. באמת, הוא האמין בו, ראובן האמין בשמעון הנגר, והעביר לו את מלוא הסכום. לפני שהוא התקשר אליו, פשטה השמועה שהנגר שמעון עומד לפני פשיטת רגל או משהו כזה. התקשר ראובן ללוי, שהוא מכיר את שמעון הנגר, הוא אומר, תגיד לי, זה נכון שהמצב של שמעון הנגר לא משהו? עומד לפני פשיטת רגל, משהו כזה? לפני. זאת אומרת ככה, היה פה שלב ראשון, תשלום ראשוני, שילם, הכל בסדר. לפני השלב השני, התשלום האחרון, שהתקשר אליו הנגר לבקש שישלים את התשלום, יצאה שמועה שהנגר הולך לפשוט הרגל. התקשר ראובן המזמין ללוי חברו, שמכיר גם את הנגר, ואומר לו, תגיד לי, זה נכון? אומר לו, לא נכון, הכל בסדר גמור, אין לך מה לדאוג. ואז הגיעה העת של הספקת ההזמנה, אחרי שכבר, כמו שסיפרנו מקודם, הוא שילם לו את שארית הסכום, ונודע שאכן באמת שמעון הנגר פשט את הרגל. לא יכול לספק שום דבר. לא יכול לספק שום דבר. לא על המשאית ולא על ה... שום דבר, כלום. עכשיו השאלה היא, מה יכול שמעון, איזה פעולות יכול שמעון לעשות, ראובן, המזמין, להציע את ממונו? אם זה תוך שלושה ימים הוא יכול לבטל. כן, טוב. פה השאלה הייתה, שאת הכסף שהוא כבר הוציא, יצא מהחשבון. שילם במזומן. או מזומן, את הפרט הזה לא יתברר בשאלה. אנחנו ננסה לבדוק מה הנידונים הקשורים בשאלה שלפנינו, ונשתדל בסייעתא דשמיא לברר את הדברים. אז יש לנו כאן למעשה שתי חלקים בסיפור, חלק התשלום הראשון וחלק התשלום השני. חלק התשלום הראשון זה למעשה כסף שניתן עבור עסקה, דהיינו כלים, חפצים וכיוצא בזה. בהנחה שנגדיר את זה כהלוואה, אז יש לנו בשולחן ערוך בסימן צדיק זין, הלכות גביית מלווה, אז שמה מרן מביא את הדין שכתוב בתורה, לא תבוא אליו לעבוד עבותו. אני קורא את לשון השולחן ערוך, סימן צדיק זין, סעיף וב. אומר מרן, אם בא למשכנו שלא בשעת הלוואתו, לא למשכנו הוא בעצמו. שאם משכנו הוא בעצמו, עובר בלב, אלא בדין ישלחו לו שלוחם, ואף שלוחם לא ייכנס לביתו למשכנו. למה? כיוון שכתוב, והאיש אשר אתה נושא בו, בחוץ תעמוד. כן? והאיש, שכתוב בפסוק, והאיש, זה מדבר, אומר עצמה, על בחוץ תעמוד. זאת אומרת, השליח בדין צריך לעמוד בחוץ, אסור לו להיכנס לתוך הבית של הלווה, כדי לגבות ממנו. לא רק זה, אפילו להיכנס לבית כדי לראות מה אפשר לגבות, הוא עושה סיור לראות. כסור. זאת אומרת, הוא רוצה לראות, שמע, יש לו סתם מותרות פה. לא ספת אור, מערכת ישיבה, שווה 18,000 שקל. מה הוא צריך את זה? שים ספה פשוטה ב-7,000 שקל. לא, אז צריך לגבות את זה, הוא רוצה לקחת מה אפשר לקחת, גבייה, או משכון, מחפצה הלווה, ואז בזה לפרוע את חובו או כדי למשכן.
אז אפילו רק למשכן צריך שליח בית דין, ושהשליח בית דין יעמוד בחוץ כדי לגבות או כדי לקחת כלים בשביל צורך הפרעון של החוב. או, זה ההוצאה לפועל של חז"ל. ההוצאה לפועל של חז"ל, בית דין שולחים שליח בית דין, ואומרים ללווה, ידידנו הנכבד, אתה צריך להביא לנו משכון על החוב. מה קורה כאשר הוא לא מתכוון לפרוע? אז ממשיך מרן בסימן תתווה, בסעיף תתווה, באותו סימן. אומר מרן ככה. יש מי שאומר שאין שליח בית דין אסור להיכנס לביתו למשכנו, אלא במשכנו, להיות בטוח ממעותיו, ולא הגיע הזמן הפיראון. הוא רוצה רק בשביל להיות רגוע שיש לו מאיפה לקחת את הכסף. מחר מחרתיים קורה משהו, מלחמה, בורסה נופלת, ירידת ערך עניינים, הוא רוצה לבטח את הכסף שלו. אבל כשהגיע הזמן הפיראון, הוא בא לגבות חובו, וזה אינו רוצה לפרעו, והוא בחזקה שיש לו מטלטלין ומבריחן, שליח בית דין נכנס לביתו, זה אמרת ההוצאה לפועל של חז"ל, שליח בית דין נכנס לביתו, למשכנו, ויפרע לזה חובו. למה? מה הסיבה? אומר מרן שפריעת בעל חוב מצווה. הוא מכין אותו עד שתצא נפשו כדי לקיימה. אבל זה כבר ממשיך מרן ואומר, אין כופין אותו להזכיר עצמו, ולא לעשות שום מלאכה כדי לפרוע. כן? אנחנו לא יכולים לקבול אותו כדי שיעבוד להביא כסף. יש מחלוקת אחרוני דורנו, אחרוני דייני דורנו, שדנו מה הדין היינו יכולים לכפות אותו שיקח הלוואה כדי לשלם את החוב. זה עוד נידון. ואפילו את נעל עצמו שיתפוס המנבא את גופו וכתב לו זה בשטר, אינו מועיל. ואינו יכול לא לאוסרו ולא להשתעבד. בכל מקרה מה שאנחנו אומרים מכאן, ישנם שני חלקים במהלך החוב. יש את החלק של למשכן עבור החוב, ויש את החלק של לפרוע את החוב. למשכן עבור החוב, למשכן עבור החוב זה רק על ידי שליח בית דין. וגם השליח בית דין לא יכול להיכנס פנימה. למה? פסוק מפורש. שלא ייכנס, לא יבוא אליו לביתו, לעבוד אבותו. ואילו לפרוע את החוב, כאשר אני יודע שהוא משתמט מלפרוע, זאת אומרת, יש לו והוא לא רוצה, אז מתוקף כוח הבית דין, שליח הבית דין יכול לרדת לרשות הלווה כדי לפרוע את החוב. עכשיו השאלה הנשאלת, כאשר עדיין לא ערבנו את בית הדין, עדיין לא תבע המלווה את הלווה, האם אז יוכל לעשות פעולות כאלה ואחרות כדי להוציא ממון או כדי למשכן? או, יפה מאוד. אז כבר בעבר דיברנו פה במקום הקדוש הזה כמה שאלות דומות של אביד איניש דינה לנפשה. ראינו את הסוגיה ביחד לפחות פעמיים במשך השיעורים שיצאנו לדבר פה, בעניין שהסוגיה בדף חז בבבא קמא, שם יש מחלוקת רב נחמן ורב יהודה, האם אדם עושה דין לעצמו גם במקום שאין הפסד. זאת אומרת, במקום שיש הפסד, לכולי עלמא, אביד איניש דינה לנפשה. אדם עשוי לעשות דין לעצמו כדי להציל את ממונו. אפילו שהוא קרוב לעצמו, אדם עשוי, אדם מותר לו לעשות פעולות כדי להציל את ממונו. אבל מה קורה כאשר אין הפסד? על זה מחלוקת בגמרא. האם אביד איניש דינה לנפשה גם כאשר אין הפסד? זאת אומרת, לא קרה כלום. תנשום עמוק, תקשר לבית הדין, תקבע תור לדיון, תתבע אותו לדין תורה. לא, אני רוצה עכשיו לקחת את הכסף. עכשיו להציל את ממוני. יכול או לא יכול? מחלוקת בגמרא. להלכה בפסק השולחן ערוך בסימן ד' סעיף א', יש שם רק סעיף אחד, שם הפסק מרן, אביד איניש דינה לנפשה אפילו במקום דליקה פסדה. אפילו שאין הפסד. מה התנאי? יש לזה תנאים. מה התנאים? דבר ראשון, דבר שהוא יכול לברר בדינה ודיינה. אתה יכול לברר שמה שהחפץ הזה שנמצא אצלו זה שלי. שם שולחן ערוך לאביד איניש דינה לנפשה להציל את שלו ביד חברו. זאת אומרת, החפץ שלו ביד חברו. אבל מה קורה כאשר
אין פה חפץ מבורר. אלא מאי? יש לו, הוא חייב לי, כגון למשל בדוגמה שלנו. שילמתי לו עבור מטבח, וקיבלתי רוח, לא קיבלתי שום דבר, לא מטבח, ואפילו לא קרשים כדי לחטוב מהם עצים למטבח. שום דבר לא קיבלתי. אז פה, אין פה חפץ שהוא לקח לי. יש פה חוב ממוני, כספי, שעכשיו כרגע אני רוצה לבוא ולגבות מיד המוכר, שלא עמד בדיבורו לספק את הסחורה. או, אז לעכל את החשבון באותו בטור אדם פרטי אני לא יכול לעשות. מה אני כן יכול לעשות? יש אפשרות לבוא לחנות שלו ולקחת ציוד. אם זה ציוד של הנגריה, אם זה ציוד של... למה לא? שובר כסף, יכול למכור את זה לנגריה? תשמע, זה מוכר לך יד שנייה. מכונה של חיתוך עצים, שווה כך וכך, משהו גרמני, כך וכך, יכול לעשות מזה כיסוי חובו, אה? בסדר, יפה, אבל הוא בסוף, באופן הזה, הוא גובה את חובו. שאלה אם זה אפשרי או לא. אז יש לנו פה קצות החושן. אומר קצות החושן, בסימן צדיק זין, סעיף קטן ב', הוא אומר, הוא מוכה באלו, שתמיד כאשר הם מוזמנים לדין תורה, מה הם עושים דבר ראשון? הולכים לתפוס ממון, כדי שבידם ממון, שאם וכאשר התחיל להיות דיון, אז הם יודעים שקשה מאוד להוציא ממון בדין תורה, אז עכשיו, כבר שאני מוחזק, אז ממילא יהיה הדין לטובתי. אז הוא מה הוא עושה? הוא דואג להיות מוחזק בממון חברו כבר לפני כן, ואז כשהתגלה הוויכוח בבית הדין, יוכל הוא לטעול טענת קימלי, ובזה להישאר עם ממון חברו בידו, ולקבל את מה שהוא רצה. אומר רק קצות החושן, עיין מה שכתבתי בסימן ד' דלאו שפיר, תודה רבה, דלאו שפיר עבדה אותן המערימים על דברי תורה, וקודם בועם לדין תופסים מיד הבעל לדין איזה חפץ, בכדי שיהיה לו מיגו להאמינו, והוא לאו דלא תבוא אל ביתו. ואפילו ניתוח בשוק משמע מדברי הרמב״ם פרק ג' ממלווד ומן התורה. מי הוא? ופה אנחנו מגיעים לנקודה שאנחנו פתחנו במקודם. מי הוא? איך דנקתו לגוביינה? הוא בא לתפוס לו את שמה. יש לך שעון שווה כך וכך, וזה למעשה מה שאתה חייב לי, אני אדאג להוציא את זה ממך. תפס אותו בשוק, יש לו קצת כוח, הפעיל שרירים, שלף ממנו את השעון, אומר לו, תשמע, עכשיו אתה לא חייב לי כלום. למה? הנה, זה מה שמגיע לי. אני הולך בוחר את זה עכשיו במקום שאפשר לקבל את התמורה הרצויה, ובאמת אני בזה אפרע את חובי. אז כאן, אומר קצות החושן, נראה דלק האיסור. וכמבואר בשולחן ערוך. וכן כתב בנימוקי יוסף סוף פרק המקבל בשם רבנו תם. בהדה אמרו לא הם אשכנו הוא בעצמו. שואל רבנו תם אם תאמר, והאמרין על בפרק המניח, דף חף זין, דוד איש דינה לנפשה. למה אתה אומר שלא הם אשכן אותו הוא בעצמו? הרי כמו שהזכיר ידידנו הנכבד כאן, הרי דוד איש דינה לנפשה, אז למה לא הם אשכן בעצמו? ותראה, דהיינו בכלי שלא עצמו. הנה מי? כשבא בתורת גבייה. כשבא בתורת גבייה, אז הוא יכול לעשות דין לעצמו. אבל כאן שזה בתורת משכון, יש לנו פסוק בפורש, לא תבוא אל ביתו לעבוד. עבוד, מה זה עבוד? משכון. על זה נאמרה איסור התורה, שלא תבוא אל ביתו. אבל כאשר הוא בא לגובה, אין המותר. עד כאן דברי הנימוקי יוסף ושם רבנו תם. מה רואים? מה שמע? זה בתורת גבייה, שרה, מותר לעשות פעולות כדי לגבות את החוב שלי. אמנם, לעניות דעתי, אומר הקצות החושן, לא יכולתי להבין. דהיך שייך תורת גבייה בלא בית דין, אומן שמלה, ועל כוחו אינו אלא למשכון, וצריך חיוב. זאת אומרת, איך אני יכול להחליט שהשעון הזה שווה 80,000 שקל, וזה יהיה תואם למה ששלמתי על המטבח? צריך בית דין בשביל זה. גם כשבית דין יושבים ומעריכים חוב שבן אדם צריך לשלם לחברו, הם שולחים שמי מקצועי מטעם בית הדין שמפרט להם מהם השוויות הערכית הממונית של אותו מוצר, אותו חפץ שאנחנו רוצים לגבות מהחייב. אדם באופן פרטי יכול לעשות פעולה כזאת? לכן אומר הצלחו שנשאר בצריך עיון על דברי רבנו תם. זאת אומרת, כאשר עכשיו ראובן מיודענו שבסיפור, הוא רוצה עכשיו לקבל את חובו שהוא שילם, את הכסף.
השאלה היא אם הבהילות הזאת היא מותרת או רצויה. זאת אומרת, יש בית דין. יש, איך אמרו שם, יש משפט בישראל. יש שופטים בירושלים, כן? השיבה שופטה הרכב הראשונה בעזרת השם בקרוב. אז יש דין תורה ברוך השם. יש דין תורה. לא לכת דבר אצל החכם. מותר, אסור, חייב, פטור. יש פה שתי חלקים. גם של מותר או אסור, וגם של חייב או פטור. מותר או אסור, זאת אומרת, האם אני יכול לעשות פעולות לבד באופן עצמאי, כמו שהוא טען מקודם, אבי דין שדין על נפשי, או מצד שני יש פה בעיה שלא תעבור אליו לעבוד אבותו. מצד שני יש פה גם שאלה של פטור או חייב. מי פטור ומי חייב? כמו שתכף ניגע, ככל שייתן הזמן. יש לו תוקף משפטי? או שזה בסדר כמו סגנון של שוק אפור? זה סוג זה... טוב, זה כבר חשבו להביא איניש דין על עיניו שכזה, שעושה דברים על ידי זהו. אז שם ברמה כתוב, בסימן ד', מה הדין לעשות דין לעצמו על ידי גוי? הוא יודע, הוא מפחד, הוא אומר לו, תשמע, אני לא, יש, היה סיפור איזה אחד, שהיה לו איזה אחד דרום אפריקאי, עמה ברום שלוש עמות, כזה גדול, כזה שחור, מפחיד, וכשמי שהיה מתחיל לדבר איתו על בעיות כספיות, הוא אומר, סטפן, בוא רגע, תסדר לי את הפינה עם הבחורצ'יק הזה. הוא רק היה רואה את הגודל של הבן אדם, הוא היה מסתדר איתו על המקום, בלי דינה בלי דיינה, על המקום, אה? אז זהו, שאלה זה נקרא, אבי דין נפשי, טוב, פה הוא עדיין לא עשה פעולות. למעשה התברר שזה היה המאבטח של החנייה, שלא היה לו שאלה, לא היה לו אפילו שכל להבין מה הוא אומר לו. הוא רק היה מראה לו אותו, הוא חשוב, הוא היה מקשר שזה קשור אליו. עכשיו, בפועל לעשות על ידי עובד כוכבים, ברמה בסימן דלת כתוב שזה אסור. אבל בכל אופן, מענייננו, כן, מה מותר ומה אסור, אז קודם כל נראה אם בכלל זה קשור לנידון הזה בכלל או לא. אז בסימן צדיק זין שאנחנו עוסקים בו כרגע, יש שם בסעיף תתוו. אני אקרא את לשונו של מהר"ל, סליחה, סעיף דלת, י' דלת. וכן, מי שיש לו שכר אצל חברו, זאת אומרת, הכסף הזה לא בגלל שהוא הלווה לו או לבה ממנו, יפה, בין שכר עצמו, עבד אצלו, בין שכר בהמתו או כליו, שילם לו עבור תמורה של כסף, בהמה או כלים, או שכר ביתו. אז זה אומר מרן, מותר למשכנו שלא על פי בית דין ולהיכנס לביתו למשכנו. זה כבר לא הלוואה. כל מה שהתורה אמרה לו תבוא אל ביתו לעבוד אבותו זה דווקא כאשר והאיש אשר אתה נושה בו. מה זה נושה? משת מאומה. מה זה משת מאומה? הלוואה. אבל כאשר זה בא על ידי שכר ביתו, שכר כליו, שכר עצמו, שכר בהמתו, זאת אומרת, זה דבר שקשור לכספים שבאו אליו לא בדרך הלוואה, פה מותר למשכנו ואפילו שלא על פי בית דין. זאת אומרת, בנידון שלנו, כסף שילמתי לך לקבל מטבח, קיבלתי רוח. אני עכשיו עושה פה, לא לקבל את הכסף שלי בחזרה, זה לא היה הלוואה. זה היה עסקה לכל דבר בעניין. אבל מה? זה מוגבל. ואם זקף עליו השכר בהלוואה, אסור. זאת אומרת, יש מצב שזה עובר ממצב של עסקה, מקח וממכר, שכר פועלים וכיוצא בזה, למצב של הלוואה. אני מדבר על הכסף, עכשיו אני דיברתי רק על הכסף הראשון. הכסף השני, ככל שייתן הזמן. עכשיו הכסף הראשון, כאשר במציאות הוא, זה היה עסקה, וכיוון שזה היה עסקה, בעסקה אנחנו מתייחסים לדין של מרן כותב שאפשר לבוא למשכן. אבל ברגע שזקף עליו במלווה, וזה מחלוקת ראשונים, מה זה נקרא זקף עליו במלווה? האם דווקא שהוא רשם, שמע, אתה חייב לסך כך וכך, ברגע שהוא כתב לו את זה ככה, זה נקרא זקף עליו במלווה, זאת אומרת, הוא הפך את זה לחוב. הוא לא סיפק לו את המטבח, אז שם הוא חייב לו את הכסף. אבל כן, הוא חייב לו, זה ברור שהוא חייב לו, אבל זה נקרא מוגדר הלוואה. זה מה שאני חשוב לדעת. יפה, אז הגדיר לו את זה כהלוואה, עם תשלומים. זאת אומרת, זקף עליו במלווה, חזרנו לדיני ההלוואה, לא תבואי בתו לעבוד אבותו, נגמר. אז עכשיו הוא לא יוכל לקחת בכוח, צריך בית דין. יפה מאוד. אז למדנו עכשיו בחלק, ככה, בקצה המזלג, להבין בקטע שקשור לתשלום הראשוני. זאת אומרת, הייתה עסקה, גמרנו לקנות מטבח, שלחתי לך במייל את המידות, את הצבע הפורמייקה שאני רוצה, את הצבע השייש וכו' וכו' וכו', ואתה קבעת לי הצעת מחיר, העברתי תשלום ראשוני כהתחלת עבודה, ו...
זה מוגדר כעסקה לכל דבר ועניין, כל עוד שלא זקף עליו במלווה, מרן מפורש, מותר עליהם משכן. עכשיו, מה לגבי לגבות, לגוביינה? אז ראינו רבנו תם וקצת החושן, רבנו תם אומר מותר, וקצת החושן מתפלא איך ייתכן לעשות פעולות של הערכת ממון לבד. כמו שהזכיר מקודם, אבי דישדילה לנפשי, זה שייך דווקא כאשר לקחת לי את החפץ הזה, אני יכול, אפילו אומר מרן, להקותו בשביל להציע את שלי מידו, כי זה חפץ מבורר שאני יכול להוכיח שזה שלי. אבל כאשר מדבר על חוב כספי, ואני עכשיו לוקח לו את החפץ הזה כיוון שאני מעריך שזה אותו שווי, אז אני בא וטוען ואומר לך, מן שם לך? מי הוא זה ואיזה הוא שהעריך לך ושם לך שזה אותו ערך של מה שאתה תובע? בשביל זה צריך בית דין. לכן הכל שנמצא משאר בזה בצריך עיון. זה לגבי התשלום הראשון. עכשיו נדון לגבי התשלום השני. מה שמתברר, כל בר דעת יודע שפשיטת רגל זה לא אופס, פשט הרגל. זה תהליך. קורה ברשימות, רואים שזה לא מסתדר, ההוצאות והכנסות לא, אין איזון, עם הספקים הוא לא מסתדר למה בתשלומים. או, אז יש לנו כבר בהמשך הסימן. אז מה נעשה? אז קודם כל, סתם מה שעשית את זה על פי דין תורה, לא הלכת לתביעות קטנות בלי אישור מרב. תמר, מסתבר, נכון? כי הקיום מקימי שהולך לדון בערכאות, רחמנה לצלן, כאילו הרים יד בתורת משה, רחמנה לצלן. זה דבר ראשון. יפה, אז החוב לא פוקע לעולם, כל עוד שלא מחלת לו, גם אחרי 200 שנה... אז מבואר בהמשך בסימן קוף, בסימן תדיקטט וקוף, שהחוב לא פוקע לעולם, לא פוקע מעצמו. אם לא לא, אז היורשים שלו. חייב לשלם את החוב, אלא אם כן מחל מפורש. אז אפילו בלי, אפילו עם חוקה מלכות. דינא דמלכותא, אני אומר, דינא דמלכותא לא יכול לעקור לי דין תורה. מה שאני אומר דינא דמלכותא דינא זה רק כאשר זה לא מתנגש לי עם דין תורה. אז עכשיו, זה מה שאתה מעלה נקודה נכונה, שכל מה שדיברנו עכשיו זה בכפוף אם אין דינא דמלכותא ברור בקשר להתנהלות הממונית שבין המקונה למוכר, שאז אם הדין הזה מלכותא אומר שאין לך זכות לעשות כלום, זה עובר אוטומטית להוצאה לפועל והם מטפלים בזה, אז פה בלאו הכי אם הדין הזה מלכותא יש לדון. מה שכן, בואו נדבר ביחס לסכום השני שהוא שילם לו אחר כך. פשיטת רגל, כמו שאמרנו מקודם, לא קורית בן רגע. זה תהליך. הוא כבר מבין לבד שהוא הולך, שבוע, שבועיים לפני כן הוא כבר מבין שהוא כבר, הוא לא יכל להמשיך הלאה. ובאותם שבוע, שבועיים אתה מתקשר לבקש את השלמת סכום העסקה. יפה, והוא למה הוא עושה את זה? להרוויח כסף כמה שאפשר להציל מעצמו. וכשהוא יודע שהוא לא יוכל לספק את הסחורה לאותו אחד. איך נקרא ההגדרה שלו? גזלן, כשאני בא ולוקח חפץ. פה אני אמרתי לך, אתה מעצמך באת והבאת לי. אז אני לא נקרא גזלן, זה נקרא מזיק בגרמי. בוא ניתן דוגמאות. אני קבעתי עם בן אדם, אני רוצה לבוא איתך לדין תורה. אני רוצה, הוא גר בדימונה, הוא רוצה לבוא לירושלים. לבוא לירושלים מדימונה לדיון בשעה 11 בבוקר, צריך לבטל יום עבודה, זה דלק, זה חנייה, זה חתיכת הוצאה וזמן. כל זה אני עושה בגלל שסיכמתי איתך, אמרת לי, תבוא איתי לבית הדין? לך, אני אבוא אחריך. הולכים אחרי הנתבע, חוץ מהבהלוואה, שבהלוואה עבד לו ולאיש מלווה. אבל בכל אופן, אם התובע אומר לו, אתה מוכן לבוא איתי לשם? אין בעיה, אני אבוא איתך לבית הדין בירושלים. התובע מתארגן, מפנה יום עבודה, מוצא מחליף לעובד שלו, ומארגן רכב, משלם דלק, מתדלק, נוסע, מגיע, משלם חנייה, מגיע לבית הדין, שעה 11,
אומרים לו הדיינים, איפה הצד השני? הרי שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. אסור לדיין לשמוע דברי בעל הדין לפני שלא בפני בעל הדין חברו. איפה השני? מתקשרים אליו, תפוס. עוד פעם מנסים, ממתינה. עוד פעם מנסים, איפה אתה? מה נשמע? כן, שלום, איפה כבודו? הוא בצפון, בקברי צדיקים. מה תגיד לי, אתה עושה צחוק? קבענו לבוא לבית דין תורה. אני שילמתי פה דלק, חנייה, זה זמן, עבודה, מחליט וכו'. וואי, אופס, סליחה, אני מצטער, לא שכחתי מזה. מה הדין? הוא חייב לשלם לו אותו או לא? אומר הרמ"א, לך ואני אבוא אחריך. למה מדין מה? מזיק בגרמי, זה מוציא הוצאות על פיו. דוגמה נוספת, הרמ"א בסימן ר' סעיף ז' מביא. באתי לחנות יין, יש לי שבת חתן, אני רוצה לפנק את האורחים מקברני סוביניון. 1989. כמה עולה כזה חבית? עולה איזה כמה אלפים טובים, לפחות איזה משהו כמו 8,000 שקל, כן? תשמע, אני רוצה, אני רוצה. תשמע, אומר, אני פותח לך את החבית, אתה יודע, יין, אתה פותח אותו, נגמר. שתית, זהו. נגעת, נסעת, אי אפשר לחזור וחזר לסגור את זה. אומר, אין בעיה, עליי, יש לי משפחה גדולה, אני צריך את זה, תביא. טוב, הוא פותח, לא הוא טועם, זה נראה טוב. קבל טלפון מחבר, אומר, תשמע, אני בדיוטי פרי, הבאתי לך עכשיו יין 1989. אומר, מה אתה אומר? כן, עכשיו אני, זה אצלי באוטו. אומר, לא מוכר, עזוב, עזוב, אני כבר יש לי, הסתדרתי, לא צריך. מה הדין? אם המוכר לא מצליח למכור את היין הזה, היהודי הנכבד הנעל, בעל השמחה, הוא יצטרך לשלם את מלוא תמורת החבית. למה? אני פתח את החבית על פי דיבורך. זה נקרא מוציא הוצאות על פיו. לא פתח, אז הוא לא ניזק, לא עשה כלום. עכשיו, אותו דבר במקרה שלנו. הנגר מתקשר ללקוח, אומר לו, תשמע, תשלים לי את עלות המטבח, כי אני אוטוטו עומד לספק לך, כשהוא יודע באמת שהוא לא דובים ולא יער, שום דבר. אפילו עצים בשביל להוציא מהם קרשים למטבח אין לו. למה הוא פשט את הרגל? זאת אומרת, אתה גורם לי להוציא הוצאות, שאתה יודע שאתה לא נותן לי תמורה על זה. זה נקרא מוציא הוצאות על פי חברו. פה זה כבר לא קשור לדין שדיברנו מקודם. פה זה כבר קשור לתשלום נזיקין. תשלום נזיקין זה כבר לא קשור לדין שגם דין עדי מלכות. מה אמרנו מקודם? אם הדין עדי מלכות אומר שבעסקה שבין המוכר לקונה אומר שכאשר הוא לא מספק את הסחורה זה עובר להוצאה לפועל ואתה לא יכול לעשות כלום, אז פה נבוא לדון אם זה ככה כמו תנאי ביניהם שעל דעת כן למסעות העסקה וכו'. פה לא שייך לעניין. למה? כי פה זה לא חשוב לעסקה, כי הוא פה הזיק. אז אם מזיק בגרמי יש תשלום לזיקין, שם הנידון הוא אחרת. ולכן לפי זה מה יוצא? שפה אנחנו נצטרך לבוא ולדון מדין מדינת הגרמי. יש פה עוד נידון שקשור לגרמי, לגבי אותו לוי שדיברנו בסיפור מקודם. אמרנו מקודם שכשלפני התשלום השני, היה שמועה שהנגר הולך לפשוט את הרגל, אז הוא התקשר ללוי, חבר שלו. בוא תגיד לי, השמועה נכונה... שהלוי, או הלוי, שהנגר הזה הולך לשוט את הרגל, מה הוא עונה לו? שום דבר, למה אתה שומע שמועה? זה שמועה, אל תתייחס, הכל בסדר. ועל סמך זה הלך אותו אחד האמין לו ושילם לו. אז זה, באנו לדברי הרמ"א בסימן קוף חפטט. סעיף ב', למה יותר גרוע? מה? למה יותר גרוע? בגלל שלפחות עכשיו הוא יברר אצלו. אז הוא חבר שלו, עכשיו אתה אומר, לא, אל תדע, למרות שהוא ידע שהוא... טוב. אומר הרמ"א, סימן קוף חפטט, ואפילו לא נתערב בהדיה, שם קוף חפטט זה הלכות ערב. זאת אומרת, אומר השולחן ערוך, אמר לו בשעת מתן מעות, הלוהו ואני ערב לך. נשתעבד הערב ולא צריך קניין. עצם הדבר שאני רואה, אתה עכשיו פותח את הארנק, מוציא 1,000 שקל מהכיס שלך ונותן לו, בגלל שאני אמרתי, זאת אומרת, אתה סומך עליי. סומך עליי? יש לי הנאה. בהאי הנאה שהוא מוציא את הכסף ומלווה לחברו על סמך שהוא סומך עליי, גמר ומשעבד נפשי. לכן, אם וכאשר הלווה לא משלם, למי הולכים? לערב. אומר הרמ"א, אפילו לא נתערב בהדיה. לא אמר לו, אתה לא, אני ערב. לא אמר לו כך. רק שאומר למלווה להלוות ללווה כי בטוח הוא. אומר לו, תגיד לי, הוא אפשר לסמוך עליו, אני יכול לענות לו, נראה את הכסף חזרה או שזה כמו על קרן עצמי? ועשהו על פיו והיה שקר. אומר הרמ"א, חייב לשלם לו. דהווה כאילו מתערב לו. זה אומר הרמ"א. למי צריך לשלם לראובן? כן. למה
ככה יוצא, למדינה ערב. יפה. אבל פה, לפני שאני אגיע למקרה שלנו, בוא נסיים בדין של הערב, שם השעה הרמה כותב בדין הערב. בא השחה למקום, הוא אומר, לא צריך להגיע לדין הערב. יש לנו דין גרמי, כמו שדיברנו מקודם. הוצאתי הוצאות על פיך, אמרת לי, תשמע, הוא בן אדם בטוח, אפשר לסמוך עליו, שים את הכסף, אין בעיה. בסוף מתברש באדם הזה שקוע עמוק עמוק בחובות, אתה בזה למעשה, על פי הדיבור שלך, סיפחת אותי עם בן אדם שאין לו שקל להחזיר. אז זה חייב מדין הדי גרמי, אומר השח. למה הדבר דומה? מראה דינר לשולחני. מראה דינר לשולחני, אומר, תשמע, הדינר הזה נראה לך בסדר, הדולר הזה. הוא בסדר או לא? בסוף התברר, הוא מגיע לשלם עם זה, פתאום הוא רואה הזיקים על הידיים. אתה חשוד בזיוף דולרים. ובאמריקה זה מאוד חמור הדבר הזה, זה נשאר להסתבך. הוא מתקשר אל ההוא בזה, תגיד לי, אתה נורמלי? סיבכת אותי מזויף. האם חייב או פטור? אז איתנו אומן בשכר, אומן בחינם. אומן בשכר והוא שילם לו, כן? אז תמיד חייב. בחינם, תלוי. אם זה אדיוט, חייב. אם זה אומן, פטור. מה ההבדל? אם זה אומן חייב, פטור, למה? כי לא שילמת לך, עשתי לך טובה ואמרתי לך, אז מזלך גרם. אבל אם זה בחינם, באומן, אדם מדיוט לא אומן, מה אתה אומר, מה לך ודעת, אתה לא מבין בדברים האלה? סיבחת אותו סתם. זה הדין בשין וב סעיף, סעיף וב. ושם המבואר, מחלוקת המרן והרמז, מחלוקת ראשונים, הריף והראש ועוד, האם צריך שאומר לו, חזי, דעלך כסמיכנה. זאת אומרת, תסתכל, אני לא מבין בזה. אני מה שתגיד קדוש, אני לא מבין בזה פשוט. זאת אומרת, אני סומך רק עליך, מה שתגיד קדוש. אז לפי העריף, רק אז התחייב השולחני. אבל הוא לא אמר לו, חזי, דעלך כסמיכנה, אז הוא באמת לא מתחייב. לפי זה נבוא לנדון כאן. אומר השח, כאן במקרה הזה של הערב, לא צריך להגיע לערב. עצם הדבר שהוא שאל אותו, הוא יכול להלוות לו? הוא אמר לו, תראה, אני סומך עליך. מה שתגיד קדוש. אתה מכיר אותו, אתה יודע מה המצב שלו. הוא אומר, אתה יכול להלוות לו, וליצור להתברר שהוא שקוע בחובות, הוא לא יכול לשלם לו. אז זה חזית הלך חסמית לך, אין מדיין דגרמי. מה הנפקא מינה? גרמי זה לא דין ערב. גרמי באונס, דעת השח, או בשוגג, הדין הוא שפטור, לא כמו מזיק ברגיל ש, שחייב בצורה רגילה. ואילו בערב, תמיד נתחייב. אז פה במקרה שלנו לגבי הלקוח, ברגע שהוא אמר לו, ללוי שאל אותו אם עובר את זה לפני פשטת רגל, אם זה היה בצורה הזו של חזית הלך חסמיכנה, אז זה מחייב אותו מדין הדגרמי. כן? כמו שראינו כאן בדברי השעה, ברוך אדוני לעולם.